נגיד שלום לדוד פירמן, אני מקווה שזה פירמן. פרימן. פרימן, פרימן, יפה, אדוני. פרימן. פרימן. בוקר טוב. בוקר טוב, שבוע אדוני. שבוע טוב. שבוע מצוין. כמה, אתה היית בין... כיף להתחיל את השבוע איתך, שי. תודה, תודה רבה, אדוני, ואני כלום לאוהב, ושום דבר לעומת המעשה שעשית ביום חמישי. היית בין האנשים שנטרלו את המחבל ביום חמישי, ספר לי מה היה שם. נכון. הבת שלי חגגה יום הולדת 32, אז הגעתי לשם בסביבות 8:40 עם הבת זוג שלי, אני יושב באוטו, מחכה לבת שתצא, ופתאום אני שומע יריות ורואה אנשים רצים, אז ישר יצאתי, פרקתי מהרכב, שלחתי את הבת זוג לבת שלי שתהיה בטוחה, דרכתי נשק ורצתי לכיוון היריות. אני מגיע לרמזור של בן גוריון דיזינגוף, רואה שם על המעבר חצייה את השני הפצועים. ראיתי שיש שם אנשים שעוזרים להם. המשכתי לכיוון היריות בשביל למצוא את המחבל. איזשהו 50 מטר... שכל הזמן הזה, כל הזמן הזה נמשך ירי? אתה שומע יריות? לא, לא. היריות פסקו. אני יודע, והכביש ריק, אין אף אחד. ואני קולט בצד שמאל, בכניסה לאחד הבניינים, שני שוטרים על אזרחים עומדים ליד הקיר. והגעתי, התחברתי אליהם, ואמרו לי שהמחבל בפנים, ואנחנו מכוונים את הנשק לכיוון הסמטה, רק שלא יכולים להיכנס, כי כל כמה שניות הוא נותן יריה בודדת לכיוון שלנו. כמה אתם שם בערך מסתתרים אחורי ה... אני הייתי ועוד שני שוטרים על אזרחי. אוקיי. ואחרי כשלוש דקות הגיע ניידת הראשונה, שהשוטר ירד, התחבר אלינו. כמובן שגם בצד השני היו, אבל הם היו צמודים לקיר, לא היו מולנו. אז פשוט הוא נתן כל כמה שניות יריה לכיוון, ואז הוא נתן פשוט רצה מהירה לכיוון שלנו. ואיכשהו יצא, אני נתתי שלושה כדורים, השוטר שלושה כדורים, הוא נפל על הרצפה עם יד על הבטן, עם יד מתחת לבטן שלו, ופחדנו שיש לו את הנשק שם, והוא עוד היה זז. ושוטר אחד פשוט נטרל אותו. מה שנקרא, התקרב אליו וביצע ניטרול שלו. אנחנו פשוט היינו במרחק של 2 מטר, 3 מטר ממנו, כולנו היינו במרחק של 2 מטר. כשכל הדבר הזה מתרחש, בעצם לוקח 2 דקות, כל האירוע הזה, נכון? כן, משהו כזה, כן. אתה יש לך הכשרה קרבית כלשהי בעברך? אני במילואים הייתי ביחידה קרבית, אבל אני הרבה שנים, במיוחד עכשיו, מתנדב במשטרת פתח תקווה, אני גר בפתח תקווה. ובמשטרה, לפני שאני יוצא תמיד לציור, למשמרת, תמיד הקטין או... מי שהראש משמרת, הוא תמיד מכין אותנו, שלא להיות בשעננות. יש לי את החבר'ה, שם את יעל, את שירן, שתמיד מתדרכים את המתנדבים, תמיד הקטין מתדרך, תמיד תהיו מוכנים, תמיד לא לאבד עשתונות, גם אם השוטרים שאני מסתובב. והאינסטינקט שלך, ברגע שאתה שומע יריות, הוא לקחת את הנשק ולהסתער. אתה לא חושב לרגע... לא חשבתי פעמיים. לא חשבת לרגע. לא חשבתי לרגע. ראיתי שהבת זוג בטוחה עם הבת שלי בבית, ישר דרכתי ורצתי לכיוון. יפה מאוד, אין מה לומר. תגיד, ואתה מצליח לישון בלילה אחרי, בכל זאת, אתה יודע, זה אירוע שלא קורה כל יום. תראה, אני לא מהפחד או משהו, אבל מהאדרלנית שעדיין זורם לי בגוף, לא מצליח לישון. ואני נהנה מכל רגע, זה לא מפריע לי. מה אתה עושה בחייך? מותר לשאול? מה עיסוקך? יש לי בפתח תקווה, ברחוב המרכזי, יש לי חנות לחד פעמי, כלי בית. יפה מאוד. שלצערי בתקופה של ליברמן החנות קרסה, אבל עכשיו אני משקם אותה בחזרה. פרימן, ואני גם מאמין שאתה צופה ערוץ 14, אז בכלל... רק 14, אני פותח את הבוקר עם חשי, רק חבל שאתה לא מופיע ב-6, אני קם ב-6 ויש לי חצי שער, אני מחכה לך כמו... רחמים, רחמים, דוד, רחמים, בחייה. אתה חייב להגיע ב-6, קשה לי. תגיד, מה שמחנות שלך שאנשים טובים יבואו ויפרגנו?
מזל טוב. זה מזל טוב. זה מול בית הכנסת הגדול בחובי ציון. בפתח תקווה. זה בלונים, כן. אז באמת, מזל גדול וסייעתא דשמיא, דוד פרימן, כל הכבוד בשמי ובשם. תודה רבה. אני מניח עוד רבים, רבים וטובים. כל הכבוד, באמת. תודה רבה, וערוץ 14, תמשיכו לעלות ברייטינג, תהיו חזקים. עם ישראל צריך אתכם, באמת שצריך אתכם. עם אנשים כמוך, אנחנו בטח חזקים. תודה מכל הלב. תודה רבה, שבוע טוב לכולם. תודה רבה. תודה.